פרק ט' בשנת אחת לדריווש בן אחשורוש, מזרע מדי אשר הומלך על מלכות כסדים. בשנת אחת למולכו, אני דניאל בינותי בספרים, מספר השנים אשר היה דבר אדוני אל ירמיה הנביא, למלות לחורבות ירושלים 70 שנה. ואתנה את פניי אל אדוני האלוהים לבקש תפילה ותחנונים בצום ושק ואפר. ואת פללה אל אדוני אלוהי ואת ודה ואומרה, אמנה אדוני האל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו. חטאנו ועווינו, הרשענו ומרדנו, וסור ממצוותיך וממשפטיך. ולא שמענו אל עבדיך הנביאים, אשר דיברו בשמך אל מלאכינו, שרינו ואבותינו, ואל כל עם הארץ. לך, אדוני הצדקה, ולנו בושת הפנים כיום הזה, לאיש יהודה וליושבי ירושלים ולכל ישראל הקרובים והרחוקים בכל הארצות אשר הדחתם שם במעלם אשר מעלו בך. אדוני, לנו בושת הפנים, למלאכינו, לשרינו ולאבותינו אשר חטאנו לך. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, כי מרדנו בו, ולא שמענו בקול אדוני אלוהינו ללכת בתורותיו אשר נתן לפנינו ביד עבדיו הנביאים. וכל ישראל עברו את תורתך, וסור לבלתי שמוע בקולך, ותיתח עלינו העלה והשבועה אשר כתובה בתורת משה עבד האלוהים, כי חטאנו לו. ויקם את דברו אשר דיבר עלינו ועל שופטינו אשר שפטונו, להביא עלינו רעה גדולה אשר לא נעשתה תחת כל השמיים כאשר נעשתה בירושלים. כאשר כתוב בתורת משה, את כל הרעה הזאת באה עלינו ולא חילינו את פני אדוני אלוהינו לשוב מעווננו ולהשכיל באמיתך. וישקוד אדוני על הרעה ויביאה עלינו, כי צדיק אדוני אלוהינו על כל מעשיו אשר עשה, ולא שמענו בקולו. ועתה אדוני אלוהינו, אשר הוצאת את עמך מארץ מצרים ביד חזקה, ותעש לך שם כיום הזה, חטאנו, רשענו. אדוני, ככל צדקותיך, ישוב נא אפך וחמתך, מעירך ירושלים הר קודשך. כי בחטאינו ובעוונות אבותינו, ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו. ועתה שמע אלוהינו אל תפילת עבדך ואל תחנוניו, והאר פניך על מקדשך השמם למען אדוני. הטה אלוהי אוזנך ושמע, פקח עיניך וראה שוממותינו והעיר אשר נקרא שמך עליה. כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך הרבים. אדוני שמע, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה, ועשה אל תאחר. למענך אלוהי, כי שמך נקרא על עירך ועל עמך. ועוד אני מדבר ומתפלל ומתוודה, חטאתי וחטאת עמי ישראל, ומפיל תחינתי לפני אדוני אלוהי על הר קודש אלוהי. ועוד אני מדבר בתפילה,
והאיש גבריאל אשר ראיתי וחזון בתחילה מועף ביעף נוגע אלי כעת מנחת ערב. ויבן וידבר עמי ויאמר, דניאל, עתה יצאתי להשכילך בינה. בתחילת תחנוניך יצא דבר, ואני באתי להגיד כי חמודות אתה, ובין בדבר והבן במראה. שבועים שבעים נחתך על עמך ועל עיר קודשך, לחלה הפשע ולהתם חטאת, ולכפר עוון, ולהביא צדק עולמים, ולחתום חזון ונביא, ולמשוח קודש קודשים. ותדע ותשכל מן מוצא דבר להשיב ולבנות ירושלים עד משיח נגיד שבועים שבעה, ושבועים שישים ושניים תשוב ונבנתה רחוב וחרוץ ובצוק העיתים. ואחרי השבועים שישים ושניים יקרת משיח ואין לו, והעיר והקודש ישחית עם נגיד הבא וקיצו ושטף, ועד קץ מלחמה נחרצת שוממות. והגביר ברית לרבים שבוע אחד, וחצי השבוע ישבית זבח ומנחה, ועל כנף שיקוצים משומם, ועד קלה ונחרצה תיתח על שומם.